התכנסנו למבצע מעצרי מחוזי. לאור כל האירועים שהיו במהלך השבועיים האחרונים, החל מרצח השוטרים בהר הבית ועד לאירועים שהיו ביום שישי האחרון. יידויי אבנים מסיביים בכלל הגזרות. הוחלט לבצע גל מעצרים על פי הנחיית ממ"ז ירושלים היום בלילה. זה צו מעצר, בסדר? זה צו חיפוש, אתם הולכים גם לבדוק בבית. שנייה.